הזירה. בוא תסתכל, זו רשימת השירים שלנו. עד שתחזור, התחלנו איתו, סיימנו. סך הכל עבר בהצלחה, קהל הכיר. עברנו למחקה, הגפנו עם מחקה, עבד, אחרי זה עשינו מאמץ משולב עם האבא וכל השאר, גם עבר בסדר. כן, גדוד מילואים, כן, 7421 שיריון מג"ד נתנאל. פריזנט, כן. איפה נתנאל? שלום נתנאל. מה אתה בוחר? לא, הלכת על הטופ. קפצתי לסוף הרשימה, על השירים הכי חזקים, הוא רוצה לקחת את כל הסיפור. בחירה מאוד יפה, בחירה טובה, לא נגלה להם מה הבחירה. יש לכם לא צריך להרגיש. זה יישאר בינינו. מילים אתה צריך, לא באת עם מילים? אתה לא מגיע עם מילים? יש לך טלפון? פרומטר, אין תקציב לפרומטר. אנחנו פה הפקה קטנה, זה חבר'ה באמת, אנחנו, כולנו פה פליטי ריאליטי, אנחנו לא באמת מוזיקאים. יש טלפון עם זה, תשים לנו, מה אתה מתקמצן? לסוללה? שים לנו את השיר, אני אגיד, אתה לא יודע איזה שיר. רגע, יש לנו רגע לשם, לא? קצור, אתה מסודר? אל תתרגש, זה לא, זה קהל, תראה, קהל מפרגן תראו כמה, תוכיחו לי. תלה לי? יופי, כן, כזה, וכך, לא, ככה. יופי, עכשיו בוא תראה מה נעשה. זה מפריע לי, לא קשור. את זה אנחנו נזיז. אוקיי, אתה רוצה להקדיש את השיר למישהי? אתה אדם נשוי, אשתך? איפה אשתך? אתה רואה בטופ? זה אותו? בטופ. אשתי בטופ. אז איך פה, אתה רוצה להגיד את שמה? רעות. אתה מקדיש לה את השיר? אז תגיד, רעות, מקדיש לה את השיר. רעות, אני מקדיש לך את השיר. את מכינה את השבת ומתפללת, אני יכול להסתכל על זה שעות, ואיך את שרה לעצמך ומתביישת, בא לי להיות האיש הזה שמנגן לך. גדול. כי הפכנו להיות יותר דומים, וגם אם לא תבקשי תמיד אתן לך את כל החיים. גדול. אז רעות, בואי אליי כמו הרוח לגלים, את יפה שאין מילים לתאר. בואי אליי, כמו השקט ללילות, את בכל התפילות שבלב, בכל השנים שעברנו, כמה בדרך אספנו, תראי הפכנו להיות גדולים, היו מלחמות וניצחנו, כמה רחוק שהגענו, הפכנו להיות שלמים. כן, רעות, את זכית בגבר רגיש ומדהים. את מבינה הרבה יותר ממני, ורק איתך אני מכיר גם את עצמי, שתחזרי כל יום תראי אותי בפתח, אהובתי. אז אני אומר תודה עלייך, על רגעים פשוטים שאין להם מחיר, וגם כשאת איתי אני חושב עלייך את כל החיים. שירו איתנו, אכפת לכם. בואי אליי כמו הרוח לגלים, את יפה שאין מילים לדבר. בואי אליי כמו השקט ללילות, את בכל התפילות שבלב, וכל השנים שעברנו, כמה בדרך אספנו, תראי הפכנו להיות גדולים, היו מלחמות וניצחנו,
הפכנו להיות שלמים. בגלים, ואז זה מחווה לא אומר אדם, שקטה כמו ים. הוא יכול להגיע לטונים שלו. סופה, כשאתה יכול, צוחק. ואם היו לי מילים, כבר מזמן הייתי מספר לכל העולם על כמה טוב לי שאני ואת לבד, אז בואי אליי. רוח לילה. לא להיסחף. תפרח שאני רוצים בתום התקבור. בואי אליי, כמו השקט הלילות, את בכל התפילות שמלא, בכל השנים שעברנו, וכמה בדרך